האישה אומרת, למה אתה בוגד בי? אז זה לא הגיוני לתת תשובה, זה רק פעם בחודש, נכון? כי היא אמרה לך, למה אתה בוגד בי באופן עקרוני, אמת? כן. עכשיו, אבל האישה, מה אמרה? היא לא אמרה, למה אתה בוגד בי? היא אמרה, למה אתה בוגד בי פעם בחודש? למה אתה בוגד בי כל לילה? עכשיו, אמת, נכון או לא נכון? עכשיו בוא ננסה להבין את העניין. אז האישה אמרה, ברמה העובדתית, האישה אמרה, למה אתה בוגד בי כל לילה? אז הבעל אמר לה, זה לא כל לילה, זה רק פעם בחודש. אוקיי? עכשיו בוא ננסה להבין את הסיפור. מה היה מאחורי העניין? כשהאישה אמרה, למה אתה בוגד בי כל לילה? יש בזה מהות וצורה. בצורה החיצונית, היא אמרה, למה אתה בוגד בי כל לילה? מה משתנה מכך, שמה מפריע לה? שזה כל לילה. אבל אם זה פעם בחודש, זה לא מפריע לה. אז מה אמר הבעל? תראי, זה לא כל לילה, זה רק פעם בחודש. ואז האישה עוד יותר כעסה. ואז הוא אומר, למה היא כועסת? אבל היא אמרה, למה אני בוגד בכל לילה? לא בוגד בכל לילה, אמרתי לה, זה רק פעם בחודש, למה היא עכשיו עוד יותר כועסת? אבל מה, היא לא קולטת שזה לא כל לילה? מה, היא לא קולטת שזה רק... היא לא קולטת שאני נמצא איתה כל לילה, ורק בסופי שבוע אני נמצא עם הם, היא לא מבינה את זה? אחרי להשליך את זה, אפשר להלביש את זה, סתם הבאתי את הבוגד, אבל אפשר להלביש את זה על כל דבר. למה אתה משקיע יותר בזה? למה אתה... לא, אני לא משקיע בזה זה, אני משקיע בזה רק פעם ב. או נגיד, אתה כל הזמן הולך עם החברים שלך. לא, זה לא כל הזמן, זה רק בסופי שבוע. דוגמה, זה לא טענה אחרת. נכון? זה, נגיד, אישה אומרת לבעלה, אתה כל הזמן אתה והחברים שלך. כל הזמן אתה והעבודה שלך. אז הוא אומר, לא, זה לא כל הזמן, זה רק. עכשיו נתרכז טוב טוב. עכשיו בוא ננסה לנתח את העניין. עכשיו האישה אומרת לבעלה, למה אתה כל הזמן X? היא יכולה להגיד לו למה אתה X, בלי כל הזמן. עכשיו בוא נסתכל, אם מסתכלים רק על הצורה החיצונית, בלבד, אז מה הייתה הטענה? למה אתה כל הזמן? תשובה, אני לא כל הזמן. אבל אם מסתכלים על המהות, המהות זה לא למה אתה כל הזמן, ולמה אתה בכלל, כל שכן וכן בחומר שזה כל הזמן. למה אתה בכלל הולך עם החברים שלך? למה אתה בכלל בוגד? ועכשיו, היא רק הקצינה ואמרה, ולא רק שזה, לא רק שזה, שאתה בוגד, זה אפילו כל הזמן. אבל היא כשעצמה מפריע לה גם בעצם הבגידה עצמה, גם בעצם זה שאפילו פעם אחת אתה הולך עם החברים שלך לצורך העניין. אוקיי, עכשיו, אז למה אמרה כל הזמן? למה אמרה אתה מזניח אותי לגמרי? זו שאלה אחרת. למה היא קצינה? זו שאלה אחרת. אבל ההקצנה שלה היא לא המהות. זה רק צורה של מהות אחרת. זאת אומרת, זה שהיא אמרה למה אתה כל הזמן, זה לא ליבת הטענה שלה. כל הזמן זה לא ליבת הטענה. כל הזמן זה הלבוש של הטענה המרכזית של למה אתה בכלל. איזה היה מנת יותר, עוד יותר להרגיש את הפגיעה שלה. זאת אומרת, על מנת עוד יותר להדגיש, היא צריכה להקצין, כי לקחת את זה למקום יותר... כן, אבל, צריך לזכור שמה שמציק לה זה עצם הבגידה עצמה. עצם זה שאתה הולך לחברים שלך נגיד, אוקיי? עכשיו בוא נתרכז. עכשיו, אם הבעל אומר לאשתו, תקשיבי, אני לא, זה לא כל לילה, זה רק פעם בחודש, מה הוא בעצם אמר לה? הוא בעצם אמר לה, תראי, נכון, אני באופן פורמלי לא רוצה רק אותך. זה בעצם מה שהוא אמר, באופן פורמלי, אני בוגד בך. זה מה שהוא אמר בעצם. עכשיו, ולמה הבעל אמר כזה דבר? מה, הוא טיפש? אז כן, הוא טיפש. למה הוא טיפש? כי הוא נאחז בצורה. היא אמרה לו, למה אתה כל הזמן? מה אמרה? כל הזמן? לא, זה לא כל הזמן, זה רק 10% מהזמן. לא, אבל זה לא מה, אבל מה המהות של הטענה? מהות הטענה זה למה אתה בוגד. והמהות טענה כזו צריך להביא תשובה אחרת. אתה מבין? כן, יש פה שאלה. ההשוואה שעשית... יש פה שאלה? יש לי שאלה. כן. יש לי שאלה. ההשוואה שעשית, למה אתה בוגד או למה אתה הולך לחברים, נראה לי שמפת האנשים זה לא נתפס באותה עוצמת... בעיני אנשים הרבה דברים לא נתפסים אותו דבר. זה נכון. עכשיו בוא נתח את העניין. בוא נתח. עכשיו בוא נבין. כל טענה של מישהו על מישהו, זה תמיד אותו טענה. בוא ננתח את זה. מה הבן אדם רוצה? להרגיש טוב. למה הוא בזוגיות? כי הוא חושב שלהרגיש טוב, שזוגיות עושה לו יותר טוב מרע. עד כאן זה הגיוני.
יפה. עכשיו, למה בן אדם בזוגיות? כי הוא חושב שזוגיות תעשה לו יותר טוב מרע. אבל יש פה עוד תוספת. והוא גם חושב שהטוב הזה יגיע לו באמצעות דרך הקשר שלו עם השני. אם אנחנו משדרגים את זה עוד יותר, והוא חושב שהבן זוג השני צריך להביא לו את הטוב הזה. לא מעצם הקשר טוב לו, אלא הוא אומר לא, וגם אתה צריך לעשות שיהיה טוב לצד השני. את צריכה לגרום לו להרגיש יותר טוב עם עצמו. עכשיו, כל טענה שיש באופן כללי בזוגיות, זה למה אתה או את לא מספיק מביאה טוב לצד השני. זאת אומרת, הצד השני אומר, תראה, אני רעב, ואני יכול לא להישאר רעב, או ללכת לאכול לבד, או לבקש ממך אוכל. למה אתה לא נותן לי אוכל? עכשיו, לכן, עכשיו, וזה נכון לגבי כל טענה. זאת אומרת, גם אם היא תגיד, אתה לא משקיע בבית, גם אם היא תגיד, אתה בוגד בי, גם אם היא תגיד, אתה הולך עם החברים שלך, גם משנה, כל טענה זה אותו טענה. זה אותה טענה. בדיוק אותו טענה. הטענה היא, למה אתה לא מספק לי מספיק אהבה? היא רוצה להרגיש טוב עם עצמה, וכשאתה עושה פעולה מסוימת, זה גורם להרגיש רע עם עצמה. ואז היא באה בטענה, אבל זאת הטענה. אין הבדל בין בוגד בי לבין לא מקדיש לי מספיק תשומת לב, זאת הטענה. ברמה התפיסתית החברתית, בוגד זה משהו, למרות שיש זוגות לדוגמה, שיכול להיות שלא אכפת לה שהוא בוגד, אכפת לה שהוא לא נותן תשומת לב יותר. כמו אתה רוצה לבגוד, תבגוד, זה לא מפריע. למה אתה לא נותן לי תשומת לב? זה יותר גרוע. קיבלת תשובה לשאלה שלך? אוקיי. לגבי, שהיא אומרת, למה אתה כל הזמן עם החברים שלך נגיד? אבל פה, אם הוא אומר לה שזה רק פעם בחודש, אז אנחנו אומרים שזה התייחסות בצורה, אבל זה יכול להיות שזה התייחסות עניינית, למה? כי יכול להיות, אנחנו מבינים, אנחנו מניחים, שזה סביר בעיניה שהוא ילך לחברים שלו פעם בחודש. סביר, בסדר, מקובל עליה. יפה. אבל לא מקובל עליה שכל יום. יפה. אבל אז זה... אם הוא אומר לה שאני הולך רק פעם אבל בחודש, זה אומר שהגבר לא, לא הבין, נכון, אני מבין, אבל זה אומר שהגבר, זה בדיוק מה שאני אומר, שהגבר לא הבין את האישה, זה בדיוק מה שאמרתי, זה בדיוק, עכשיו הסברת שאני צדק. אני לא הבנתי, אבל אם הוא אומר לה אותו זה פעם בחודש, והיה מוכיח לה את זה, יכול להיות שהייתה מתרצה. הבנתי מה אתה אומר, ואני אומר שזה בדיוק הסברת יותר טוב את מה שאני אמרתי קודם. אתה בדיוק הראית... אז למה עדיין זה צורה? רגע, חכה, חכה, חכה. אם נאמר... שאתה אומר לא, מהות הטענה שלה זה למה זה כל יום ולא פעם בחודש, ואם הגבר יוכיח לה שזה רק פעם בחודש, אז יהיה בסדר מבחינתה. זה בדיוק ההוכחה שמה שאמרתי זה נכון, שאותו גבר חשב שזה מהות הטענה, מהות הטענה זה למה זה כל יום ולא פעם בחודש. אז הגבר התחיל להיכנס איתה להוכחות, זה כל יום, זה פעם בחודש, זה פעמיים בחודש, זה רק בסוף השבוע, זה פעם בחצי שנה, זה בתאום מראש. אבל זה לא קשור, הוא לא מבין את מהות העניין, יש פה טענה מרכזית, יש פה טענה מרכזית. הטענה המרכזית זה שהאישה רוצה לאהוב את עצמה. אחד מפני הזוג, בצורך העניין האישה, במה שדיברנו קודם, האישה רוצה לאהוב את עצמה. והיא לא אוהבת את עצמה מספיק, למה? כי בן אדם, הבן אדם לא יכול לאהוב את עצמה מספיק, אין מה לעשות, תמיד יש חסרונות. והיא מצפה שהזוגיות ייתן לה את זה. והיא רוצה שבעלה יגרום לה להרגיש שהיא האחת והיחידה, ושהוא מעריץ רק אותה, ושהוא רוצה רק אותה, וכל הסיפורים בעניינים. ומה לעשות שזה אף פעם לא יכול להיות ככה? כי אפילו היא לא מעריצה את עצמה, ולמה שהוא יעריץ אותה? מה יש בו כבר שהוא יעריץ אותה? ויעריץ רק אותה? מה? למה רק אותה? עם כל הכבוד. וזה ליבת הטענה. זאת אומרת, זה כמו, למה אתה מרביץ לי כל יום? זה לא טוב, אני מרביץ לך פעם בחודש. לא, למה אתה מרביץ בכלל? כל שכן שזה כל יום. זאת אומרת, מהות הטענה היא אחרת. מהות הטענה זה למה אתה לא רק, למה אתה לא רוצה רק אותי? למה אתה לא משקיע רק בי? עכשיו, יש דברים שהם לבחינת מחויב. שאישה אין לה מספיק אומץ להגיד אני רוצה שתוותר גם על זה. כמו לדוגמה, למה אתה אוכל? למה אתה אוכל? אל תאכל, דבר איתי. עד המוות שלך תוכיח לשתוף אותי גם בלי לאכול. את לא, מחויב שהוא יאכל. אבל ברגע שלמרות שמצד האמת האמיתית, בתת מודע של האישה או של הגבר, הוא רוצה שהבן זוג השני יהיה מוכן למות למענו, ולא משנה מה, שיגסוס למוות למענו.
בדק מודע, זה מה שאתה רוצה, בן אדם רוצה, עד, עד המאה אחוז, זה לא אכפת לי שאתה צריך לאכול, תפסיק לאכול. מה זה מה נדע שאתה צריך לישון? אל תישן, אל תאכל, אל תחיה, הכל בשבילי, רק. זה האמת, בתת מודע, אבל הבן אדם לא נעים לו, לא פה, לא שם, אומר לא, בסדר, בסדר, מה שאתה חייב, חייב. אבל ברגע שהאישה או אחד מבני זוג רואה שיש פעולה שנתפסת בעיניו כאפשרית ולא כמחויבת, זאת אומרת, זה לא שהבן זוג הולך לאכול, זה הבן זוג הולך לעשות משהו שהוא לא חייב לעשות אותו, לרק אפשר שהוא יעשה אותו, אוקיי? אז בעצם עכשיו הוא מצא איפה להתלונן, הנה עכשיו אפשר להתלונן, למה את האפשרי שלך אתה משקיע שם ולא בא? ולא בא, ולא בא, ולא בא, בן זוג או לא בן זוג? יכול להיות גם מול הילד, אותו דבר. זה שאת צריכה לעבוד, כן, אבל למה את מדברת עם החברות שלך ולא איתי? אותו דבר. זה אותו, זה בדיוק אותו סיפור, זה שני, זה, הוא מצפה שאמא שלו תאהב אותו בלי תנאים, בלי שאלות, בלי תשובות, למה שאתה עושה את אהב אותו, ופתאום מה, אמא שלו עושה עוד דברים, כשהוא רצה תשומת ליבה, היא עשתה דברים אחרים. אז הוא בטענה. אז הוא אומר לאמא, למה את כל הזמן לא איתי? ואז היא אומרת, לא, זה לא שאני לא כל הזמן איתך, אני גם איתך וגם לא איתך. אבל אז האמא לא הבינה את מהות הטענה. כי הילד לא אמר, מה הילד אמר? למה את כל הזמן לא מדברת איתי? או למה את לא אכפת לך ממני? לא, אכפת לי ממך. הנה, אני כן איתך לפעמים. לא, אבל זה לא מהות הטענה. מהות הטענה זה הרצון לקבל בלעדיות. אני בדיוק את הסיפור, שתי ישויות, לא דבר. מהות הטענה זה הפרינציפ. אתה רוצה להיות בלעדיות, אתה רוצה שיהיה לך, אתה יודע, רק אני. אין עוד מלבדי, כולם משתחווים רק לי. אז האישה רוצה שבעלה ישתחווה רק לה, הגבר רוצה שאשתו תשתחווה רק לו, והילד רוצה שההורים שלו ישתחוו רק לו. אין ילד בריא בנפשו שיגיד לאבא שלו, תאהב אותי, אתה לא צריך לאהוב אותי, מבחינתי, תאהב גם את הילד של השכנים. אין דבר כזה. הילד מבחינתו לא מוכן לתת לגיטימציה לזה שלא אוהבים רק אותו. הוא מבחינתו רוצה שאוהבו אותו בלי תנאים, הוא הגיע לכדור הארץ, רע לו עם עצמו, הוא מרגיש בודד, נטוש וכו' וכו'. הוא מנחם את עצמו בכך שהוא חושב שהורים שלו אוהבים אותו, והוא רוצה שיוכיחו לו את זה ערב בוקר בצהריים, ולא משנה במה זה קרור, גם אם עכשיו ההורים שלו צריכים למכור את הבית כדי לקנות לו צעצוע, אז תמכור את הבית, תקנה לי צעצוע, כי אתה אוהב אותי, נכון? את הבית למכור, תקנה לי צעצוע. אם לא, אתה אוהב את הבית יותר ממני? מה זאת אומרת? אמרת שאתה אוהב אותי יותר, לא? מה, את הבית אתה אוהב יותר? מה, אתה לא מוכן לעבוד למעני? אז תעבוד עוד שעה, מה קרה? תעבוד עוד שעתיים, תעבוד עוד יומיים, תהיה חולה למעני. אמרת שאתה אוהב אותי, לא? עכשיו, ברגע שההורה נתפס, או לא משנה, במערכת יחסים נתפס לעניין כמותי, אתה מתחיל להגיד לו, לא, זה כמות כזאת, זה כמות כזאת, אז בעצם זה אומר שהדובר לא הבין את מהות הטענה. עכשיו, לפעמים, כשילד יגיד לאמא שלו, את לא אוהבת אותי, עכשיו, הילד גם מקצין, את לא אוהבת אותי. לא אגיד, את לא אוהבת אותי מספיק. לא, את לא אוהבת אותי, את צודדת אותי, לדוגמה. כשילד יגיד כזה דבר, אז לפעמים כשהאימא אומרת לו, לא נכון, אני כן אוהבת אותך, אני כן ככה וככה, לפעמים הילד משתתק, אבל לכאורה. אם באמת הטענה המרכזית שלו זה למה את לא אוהבת רק אותי, אז איך יכול להיות שכשהאימא אמרה, אני אוהבת גם אותך, אני אוהבת אותך, כאילו איך יכול להיות שכשהאימא הסבירה לו למינונים, איך יכול להיות שפתאום הילד כן ירגע? תשובה, בתקילי חורה. אם באמת אני אומר שמרכז הטענה זה למה זה לא רק אותי, אז איך יכול להיות שזה מספק אותה תשובה של המינון? איך יכול להיות איך זה יכול להיות? אז התשובה היא שבתת מודע זה לא באמת סיפק. פשוט לפעמים הבן אדם לא מבין את עצמו, והוא עצמו אמר למה את לא אוהבת רק אותי, סליחה, והוא עצמו אמר למה, הוא אמר למה את מזניחה אותי נגיד, הילד, ואז הוא עצמו לא הבין שהוא רוצה את הרק, כי זה גם נראה לו אבסורד שהאימא תרצה רק אותו. הוא לא מסוגל לחשוב שזה מה שהוא רוצה, למרות זה מה שהוא רוצה. ואז הוא עצמו מאמין לטענה של עצמו. הוא עצמו חושב שמה שמפריע לו זה הכמות. אז שהצד השני אומר לו, טוב, תראה, אבל זה מינון אחר, אז הוא אומר, טוב, בסדר, בסדר. אבל אם הוא היה מודע למה שבאמת מציק לו, אז זה לא היה מספק אותו הזה. עכשיו, מה ההוכחה? ההוכחה היא שבכל מקרה הילד, אחר כך התלונן עוד פעם, למרות הרי שאמרו לו כן, אבל זה לא כל החודש, זה רק בסוף שבוע. הוא עדיין התלונן אחר כך, למרות שהוא שותק, אבל אחר כך הוא בוא תלונן אותו, נרגע, אבל הסבירו לך קודם, אבל קודם כל הסברתי לך, למה אתה חוזר עוד פעם?
כי יש לו טענה אחרת, שהוא רק לא מבין מה הוא אומר, או שהוא לא זה. הטענה המרכזית שלו זה למה את לא אוהבת אותו בלי תנאים. באופן מוחלט, טוטלי, אבסורדי, זה הטענה. ולכן גם כשאומרים לבן אדם, תראה, אבל זה במינון אחר, זה בכמות אחרת. בכמות אחרת. אז גם כשהוא לכאורה מבין את זה ומשתתק, אחר כך הוא ממשיך להתלונן עוד פעם את אותה תלונה, כי הוא לא באמת קיבל תשובה למהות של הטענה שלו. אתה הבנת? כן, אבל... מה אתה הבנת? פעמים שהוא כן מפסיק. מפסיק, אבל אחר כך מוציא את זה בזווית אחרת. הוא לא יכול להפסיק, כי תקשיב, הרצון שלו לקבל בלעדיות לא הגיע לרצונו, הוא לא יכול להפסיק. אין לו אופציה להפסיק. עכשיו, זה יכול להיות... שהוא פשוט יגיד, אוקיי, את הרצון שלי לקבל בלעדיות אני אמלא בדרכים אחרות. זה גם יכול להיות. אבל הרצון המקורי של אני רוצה בלעדיות, אני רוצה שהיא תאהב אותי בלי שום תנאים, אין אפשרות להפסיק את הרצון. הרצון עצמו לקבל אהבה ללא תנאים, אין אפשרות להפסיק אותו. אתה יכול, אין אפשרות לדכא אותו, אין אפשרות לכלום. אתה יכול להגיד, אני אנסה למצוא אלטרנטיבות. אבל בהנחה שהוא לא ימצא אלטרנטיבות, אז הוא ימשיך לבוא לאותו אחד, אבל אתה צריך לספק לי את הבלי תנאים הזה. יש זוגות, יש להם בעיות זוגיות, באים יועצים זוגיות. למשל, אני מכיר אחד שהשיטה העיקרית שלו, כל איזה שיטת הפרגון, תגיד ככה, תגיד ככה, תגיד ככה, תגיד ככה, וכו' וכו'. והרבה אנשים אומרים שזה פתר להם את הבעיות. חמישה... או אפילו מרצה מבוקש, בחוג מסוים. מה אתה אומר? שזה פתר להם את הבעיות? או שהם אומרים שזה פתר להם את הבעיות? שמשלמים לו... טוב, עזוב, נכון, אתה צודק, נכון, אתה צודק. אם אנשים הולכים לרב, ונותנים לו כל כך הרבה צדקות, כנראה שהוא עושה כל כך הרבה ניסים, אתה עובד את הטענה הזאת. אתה אומר, ההוכחה שלך שזה עזר להם, זה מזה שמשלמים לו? זה ההוכחה שזה עזר להם? לא, אני אומר, מבצעים עליו... אז מה אתה אומר? אולי ממליצים עליו כי זה לא עזר להם? אולי הפוך, אולי ממליצים עליו כי זה לא עזר להם? כי אם זה לא עזר להם, ועכשיו לא נעים להם להגיד זה לא עזר לנו, כי אז נגיד מה, אנחנו טיפשים שהלכנו להם סתם? אז בוא נשקר ונגיד שזה עזר לנו, אפילו נאמיץ לאחרים כדי לשכנע את עצמנו שזה עזר לנו, למרות שזה לא עזר להם. אז למה הם לא רבים? כי הם לא יודעים מה הפתרון, אבל בעיקרון הבעיה קיימת, זה לא משנה, הבעיה קיימת. תקשיב, המנגנון של הבן אדם רוצה תחושה של אהבה ללא תנאים. ולא משנה איך תסבב את זה, עם פרגון, בלי פרגון, עד רבה, שאתה מפרגן למישהו, אתה פוגע בו בכלל. אני מכיר שיטת חול, אל תפרגן יותר. כי אם אתה מפרגן, אתה גורם לאותו בן אדם השני לחשוב שאתה אוהב אותו רק בתנאי מסוים. כמה את יפה, ואם את לא יפה, מה, אתה לא אוהב אותי? עכשיו זה שפרגנת לפגעת הבא. אני מעריך את זה שסידרת את הבית. כן, ואם לא היית מסדר, ואם הייתי מסדר את הבית, לא היית אוהב אותי. הפרגון הזה, אני מכיר זוגות שהתגרשו בגלל שפרגנו אחד לשני. לא. כי היא אמרה, כן, הוא כל הזמן מפרגן לי, זה אומר שהוא רוצה אותי רק בגלל תנאים. הוא לא באמת אוהב אותי, הוא אוהב אותי כל הזמן. מה, הוא חושב שאני משרת אצלו? מה, אני עובדת אצלו? מה זה הפרגון הזה? הוא צריך לאהוב אותי איך שאני, גם בלי שאני מסדרת ולא יודע מה. אדרבה, אני בא להגיד לך שבפרגון, אני בא להגיד לך שבפרגון גם יש חיסרון. מה אתה חושב שהפרגון יהיה יותר בעיות? לא מבין, אבל אם יש אסכולה כזאת של... ליועצים, של לקוחות וכו'. נו, אז מה זה אומר? יש גם אסכולה של כישופים, יש אסכולה של חולי נפש, יש הרבה, מה זה אומר? סלם, גם כישופים, אני חושב שאם זה לא מועיל אף אחד... תגיד לי, מה אתה מסתבך? אני טוען טענה בסיסית, הבן אדם רוצה אהבה ללא תנאים. אני שואל מה ההיגיון של זה, הרי אני... אנשים שחיים בשקר, איך זה שיכול להיות שיש אנשים דתיים? איך יכול להיות שיש אנשים חילונים? חיים בשקר. חיים בשקר, מה זה איך זה יכול להיות? אבל השקר הזה כאילו נותן להם פתרון. כל האנשים בעולם חיים בשקר וזה נותן להם פתרון, זה לא מדע חדש. אני מסתכלת את זה, אבל מהצד ההפוך, שזה גם יכול להיות ברגע שמשאלה כזאת מתמלאת, היא מאוד מאיימת ומאוד מפחידה. איזה משאלה? של אהבה כזאת היא טוטלית, שאתה היחידי ובשבילך אני מוכן למות. אבל אין כזה במציאות. א', יש דבר כזה, אנשים יתאבדו בשביל אהבה וכאלה. כאילו אם אתה לא לידי, אני לא רוצה לחיות, אני לא רוצה לנשום. משהו אחר, אדרבה, אם התאבדת, הוא ביקש... אז זה לא אהבה ללא תנאים, כי ללא תנאים זה לפי מה שאני רוצה. אם הוא מוכן להתאבד למען, אז זה לא ללא תנאים, כי אתה אמרת לא תתאבד, והוא התאבד, אז הוא לא באמת אוהב אותך, הוא אוהב את עצמו. עד רבה, אם אתה אוהב אותי ללא תנאים, אז תישאר לחיות ותסבול. אתה מדבר על אהבה טוטלית מבחינת ההרגשה, נכון? רגע, תחכי, תחכי שנייה, חכי. חכי, קודם כל אני רוצה איתו. לא, חכי רגע, חכי. קודם כל הוא שאל שאלה, בוא ניתן לו תשובה.
כן. מה אתה אומר? לא, אז אני לא אומר, אני אומר כאילו ברמה מעשית פרקטית, אני יודע, על יועצים כאלה, על לוקחות כאלו. תגיד לי, מה מסובך? לא, אני טוען טענה. זה עובד, אבל אני אומר, זה עובד, בפועל עובד. אתה חושב שזה, מה אתה אומר? שנייה, ברמה מעשית, עובדתית. זה עובד או לא? זה פותר בעיות ברמה פרקטית, כן או לא? מה לא? לא. מה לא? אתה אומר, זוג רצו להתגרש. עובדתית רצו להתגרש. הלכו לאותו יועץ, אמר להם, תפרגנו אחד לשני, פרגנו ולא התגרשו. נכון. מסקנה שזה עובד. נכון. עכשיו אני אסביר לך מה האמת. האמת היא שקודם היה להם רע, הם חשבו שזוגיות, והם חשבו שהבעיה זה בזוגיות, הם חשבו שהם התגרשו לא יהיה להם רע. עכשיו רע להם, גם כן, בדיוק אותו דבר. אבל הם פשוט חושבים שיותר טוב להם להיות בזוגיות מאשר להיות בזוגיות, אבל עדיין הבעיה לא נפתרה. בעיה אותו בעיה. הם באופן יחסי חושבים שיותר טוב להם להיות בזוגיות מאשר בלי זוגיות. אבל הרוע הבסיסי שהיה להם רע הוא קיים. אני אגיד לך יותר מזה, מתוך כל אותם זוגות שהצליח להם שיטת הפרגון הזאת, מה שאתה לא יודע זה משהו נוסף. אני אסביר לך מה אתה לא יודע. תיקח 10 זוגות, שנגיד מתוכם, נגיד 10 זוגות שרוצים להתגרש. בסדר? בוא נגיד ש5 עושים את שיטת הפרגון, ו5 לא עושים את שיטת הפרגון. אלה שלא עושים את שיטת הפרגון מתגרשים. אלה שעושים את שיטת הפרגון לא מתגרשים. אבל מה שאתה לא יודע, שבתוך אותם 5 שעשו את שיטת הפרגון, אחרי כמה שנים מתוכם 2.5 התגרשו. כשהם התגרשו, זה היה גרוע פי 100, מעולה ל5 שהתגרשו בהתחלה. אתה אמרת עכשיו? מה הבנת? למה זה היה גרוע פי 100? כן, אלה שהתגרשו, התגרשו, בהתחלה התגרשו, אבל אלה שגם הפרגול לא עזר להם, ולא, והם קלטו שזה שמפרגנים להם זה לא באמת ממלא את החיסרון, עכשיו שהם התגרשו, זה היה בסינה כל כך גדולה, בכעס כל כך גדול, שאומרים חבל כבר שפרגנו אחד לשני, עדיף שהם מתגרשים קודם בלי לפרגן אחד לשני. אבל החיסרון כשעצמו לא באמת נפטר. ומאחר שהוא לא באמת נפטר, הוא הודחק. ומאחר שהוא הודחק, זה אומר ששיטת הפרגון הזאת, יש לה גם עלויות לטווח הרחוק. ואם אני אגיד לך, ובוא נגיד אחרת, בוא נגיד לדוגמה, שמתוך כל אותם 10 זוגות, אלה שהלכו לשיטת הפרגון, אף אחד מהם לא התגרש והם חיו עד המוות, ואלה שלא הלכו לשיטת הפרגון, התגרשו והם לא מצאו יותר זוגיות, נניח. אבל יש פרמטרים נוספים, אתה יכול להגיד, אלה שלא הלכו לשיטת הפרגון, אומנם התגרשו, אבל עליהם חיים עליהם טוב עם עצמם אחרי שהם התגרשו. אבל אלה שלא התגרשו, נכון שהם לא התגרשו, אבל כמה אחר כך הם היו בדיכאונות, כמה הם היו בחרדות, כמה אחר כך היה להם רע בחיים באופן כללי, כמה הם היו מתוסכלים מהחיים באופן כללי. אחר כך את העצבים של הבית הם הוציאו על מישהו אחר. יכול להיות שאחר כך בחיים, במקום אחר, תראה, תבין, הרצון לקבל אהבה ללא תנאים, אי אפשר להעלים אותו. לא משנה איך צבב אותו, אם פרגון בלי פרגון. אתה חייב שאתה רוצה שעברו אותך בלי תנאים. לא משנה איך צבב את זה, אתה רוצה שעברו אותך בלי תנאים, אוקיי? עכשיו, ברגע שאתה אומר, טוב, תפרגני לו, תפרגן לה, אז זה כאילו, בוא תעשה כאילו כזה. שזה לא אומר, אני לא אומר שזה רע, אני אומר על העיקרון. ואם אתה מדחיק את הרצון הבסיסי, אז הוא יתפרץ במקום אחר. נכון שבאופן יחסי הם הסתדרו בצד הזוגיות. אבל, אז אחר כך העצבים יצאו במקום אחר, על משהו אחר, אז היה להם עצבים על הילדים, אז זה דפק להם קשר אחר עם המשפחה. אבל אין אפשרות, זה לא משנה, יש קונסטנט, מחויב. בן אדם רוצה אהבה ללא תנאים, והוא רוצה לקבל את זה איכשהו. לא משנה איך צבב את זה, ובסוף זה יתפרץ. יש בעיה קונקרטית, זוגיות. אתה מבין מה אני אומר? הבנתי, אבל איך פותחים? אז אני מסביר לך. הבנתי בבעיה. רגע, אתה הבנת? אני הבנתי. מה הבנת? הבנתי שאם לא מעלים את החסר הפנימי, המובנה, אצל ה... מובנה במנגנון. מובנה, אז אתה רק סותם אותו, אתה רק סותם אותו, אתה רק מדכא אותו בצד מסוים, אבל להתפרץ בצד אחר. חייב, 100% להתפרץ או בדיכאון, או בחרדה, או בדיכאון. או שתדכא אותו לגמרי, אפילו לתקופה מסוימת, דוגמי... ואז אחר כך באותו דבר עצמו הוא יתפרץ לך כפול, נכון? אז השאלה היא אם ככה, אז מה הפתרון? תחכה. קודם כל הבנת שהפרגון הזה, זה... מה את רוצית להגיד? לא, זה בדיוק טיפול בסיפטום רק. זאת אומרת, רק על פני השטח, ואז בעצם ההפך, הבעיה עוד יכולה אפילו לגדול יותר, כי אתה בעצם לא מטפל בה.
ויכולה להחמיר, כי הרי שום דבר לומד במקום. עכשיו, הבעיה הזאת היא לא רק בזוגיות, הבעיה הזאת היא נכונה גם בחיים באופן כללי. בן אדם בחיים באופן כללי רוצה להיות מאושר בשלמות, והוא מנסה לברוח מעצמו. איך? הוא אומר, אני אקנה זה, ואני אקנה זה, ואני אקנה זה, אותו סיפור בדיוק. הרי כמו שיש שיטת הפרגון לזוגות שלא מסתדרים, יש גם שיטת הפרגון לאנשים שלא מסתדרים עם עצמם. כמו בן אדם נמצא בדיכאון, אומר, אני לא מסתדר עם עצמי, ואז יש שיטה שקוראים לשיטת הפרגון, ואז הוא לא תפרגן לעצמך, תקנה לעצמך, תשקיע בעצמך, תטפח את עצמך, תעשה ספורט. זה בדיוק אותו רעיון, זה בדיוק אותו טענה. וזה עובד? אז אנחנו יודעים כמה זה עובד. זה עובד, נכון, בסדר, אבל בסוף זה מתפרץ במקום אחר. אין, אתה מבין שזה בדיוק אותו דבר. בן אדם אומר, בן אדם, זוג אומר, אני לא מסתדר. אז הוא אומר, אתה תפרגן, אז תפרגן לי לא, ואז תאהבו. בן אדם אומר, אני לא מסתדר עם המציאות. עכשיו, אתה לא יכול להגיד למציאות, תפרגני לי, מי אכפת למך בכלל? אתה אומר לה, טוב, אז אומרים לך, טוב, תפרגן לעצמך. תקנה לעצמך, זה, זה, זה. אבל סניחה, זה דרכנות עוד יותר גדולה. אתה אומר לך, רגע, מה? אבל מה אני עושה פה בכלל? אני רוצה לאהוב את עצמי, אני לא רוצה עכשיו לקנות לעצמי עוד. כאילו מה, אני עכשיו, אני עוד, כי אתה עוד יותר מקבע את הפחד של עצמך. לכל בן אדם, לדוגמה, נגיד שמפחד שלא יהיה לו כסף, אז אומרים לו, תעבוד יותר קשה, יש לך יותר כסף. אז הוא עובד יותר קשה, אז נהיה לו יותר כסף, אז מהיבט מסוים הוא פחות מפחד שלא יהיה לו, כי יש לו יותר. אבל מהיבט משני, הוא עוד יותר מפחד שלא יהיה לו, כי כל פעם שהוא הולך לעבוד, הוא בעצם אומר לעצמו, אם יבוא, אם לא יהיה לי. הוא לא במ... אז בסוף זה יתפרץ לאיפשהו, כאילו אין מילות. אני מכיר מישהו שאשתו נפטרה לו, בגיל מבוגר, עכשיו אני נכנס לאיזה דיכאון, ממש דיכאון קשה. אז מצאו לו בת זוג, ועכשיו זורח ומדבר עם אנשים ואוהרני. מה זה אומר? לא, אני אומר שזה כן נותן לאנשים פתרונות חיים טובים. יכול להיות שהם לא יהיו רוצים, אבל יכול להיות שהם לא יהיו רוצים, אבל יכול להיות שהם לא, אבל יכול להיות שהם לא יהיו רוצים לו בת זוג, אז בעוד שנתיים הוא היה בריא בנפשו הרבה יותר מאשר עכשיו עם הזוגיות. יכול להיות? או שהוא היה מת מהדיכאון שלו. נכון, יכול להיות שגם עכשיו, יכול להיות שגם עכשיו הוא ימות קודם בגלל שהוא הכיר אותה. אתה זו פעם שנייה, למה? כי אם הוא היה נשאר עוד שנתיים לבד, הוא היה מתרפא ובריא בנפשו עוד 20 שנה. עכשיו, בגלל שהוא הכיר את זאתי החדשה, עכשיו כל פעם מתעוררים לו הגעגועים לקודמת, ועכשיו זה קצר אותו חיים, זה עמוד קודם. בואי נעכשיו, מה יותר סביר? מה יותר סביר? מה את אומרת יותר סביר? אין יותר סביר, 50-50. אין יותר סביר. מה שסביר זה 50-50. אין יותר סביר. אין יותר סביר. אתה צריך להבין מה מהות הטענה שלך. אתה בעצם אומר, אני אוכיח לך שיש נפרדות. הנה, אתה רואה? זה כן משנה. זה, וזה בין מרחל לא נכון, זה לא משנה. אתה מנסה להוכיח שזה כן משנה, ואני מנסה להוכיח לך שזה לא משנה. זה מהות הוויכוח בין לבינך. ועכשיו אני אגיד לך עוד דבר. אם מישהו מעיר לך הערה, נגיד, ילד שלך אומר לך, אתה לא אוהב אותי מספיק. לדוגמה, ואתה בראש שלך חושב, אתה אומר לו, למה הוא אומר כזה דבר? אומר לך, אתה לא אוהב אותי מספיק כי אתה לא קונה לי. אתה אומר, כן, הוא צודק. עכשיו, אם אתה חושב שזה כן משנה, אז אתה גם נופל במלכודת. כי אז אתה מתחיל להגיד לו, לא, אבל קניתי לך. אתה לא מבין שזה לא הטענה. יש פה מהות אחרת, זה אתה לא קונה לי, זה מהות אחרת, זה למה אתה לא בלי תנאים, למה אתה לא מגביל את עצמך. למה אתה מגביל את זה? למה אתה לא אוהב אותי בלי תנאים בכלל? זה בעצם ליבת הטענה. שאני אומר לו, אבל קניתי לך, אז נפלת במרכודת. אתה מבין, תתבונן בזה, כי הרי זה הטענה שלך מול המציאות. לא נכון. אם אני מכיר מישהו שכשעשו לו ככה וכך, הוא היה מאושר. למה המציאות אומרת לי, תקבל אותי איך שאני? לא, היא תשתנה, ואז אני אקבל אותה, זה טוב וזה רע, זה טוב, וגם המציאות אומר לך, לא, זה לא טוב ורע, אתה תחליט אם זה טוב או רע, ואתה תריב והמציאות, והיא תריב איתך וכו' וכו'. אתה עובר לכלא, תנאים יותר משופרים. אבל אז לזמן מסוים יש איזושהי הקלה, כי אתה מרגיש בכל זאת איזושהי השתפרות. לפעמים זה יותר גרוע אחר כך. אבל בדיוק, אחרי זה...
אם אתה רואה שזה באמת לא שינה בסופו של דבר דמות, אז אני... המצד שני, גם אם אתה לא עובר לכלא עם תנאים יותר טובים, לאורך זמן מסוים, יכול להיות שהיית מרגיש את אותו תחושת טוב שהרגשת בכלא עם התנאים המשופרים, היית מרגיש את אותו תחושת טוב גם אם היית נשאר באותו בית כלא. כאילו, התנאים המשופרים יכולים גם לשדרג את מצבך הרגשי וגם להרוס את מצבך הרגשי. לפי התנאים המשופרים, ככה זה עובד, בקיצור. עכשיו בוא נתקדם. אוקיי, לאיפה זה מוביל לסיפור? כי אם התנאים המשופרים, אפשר להיות רק זה משהו שאני חושבת שפשוט הרבה פעמים זה מראה, כי זה עוד יותר, כבר אין לך אפילו תירוצים. אם התנאים משתפרים, אתה עדיין סובל, א', הפער בין, לדוגמה, גילו שאנשים שסובלים ממחלות נפש, מאוד קל להם, הרבה יותר קל להם לאנשים נורמליים בתקופות של מלחמה, ובתקופות מאוד קיצוניות, שהתנאים הם מאוד מאוד קשים. כי יש שם איזושהי השתוות, צורה, עם התחושה הפנימית שלהם, עם הסבל הפנימי שלהם. ודווקא שהכל כביכול נורמלי בחוץ, ואותו בן אדם מרגיש איזשהו סוג של גיהנום פנימי, אז לפעמים זה עוד יותר מחמיר את התחושה, כי הפער הוא עוד יותר גדול. זאת אומרת, כבר אין לך אפילו תירוץ להסביר למה רע לך, זה פשוט רע לך. טוב, בוא נתקדם. הפתרון... לעניין. אוקיי, עכשיו אפשר להביא את זה מכל מיני זוויות. אז קודם כל, המסר המרכזי של מה שאני מנסה להגיד, זה להסתכל על המהות ולא על הצורה. זאת אומרת, כשמישהו בא לך בטענה, תנסה להבין מה מהות הטענה, לא מה הוא טען, אלא מה מהות הטענה שהוא טען. כי לפעמים, אם אתה תענה תשובה שהיא מתאימה לטענה, אתה מוציא את עצמך עוד יותר השם. כי לפעמים עד רבה, אפילו אם אתה נגיד נמצא בדיון, בבית משפט, מול מישהו, לפעמים טוענים טענה מולך, כי יודעים שאתה תתחמק למשהו, ואז בזה רוצים להאשים אותך משהו יותר גדול. אתה מבין, אז אתה אומר לך טענה. אתה אומר, לא, אני לא כזה, אני רק בסוף שבוע. מה רע בסוף שבוע? עכשיו אנחנו נדע שאתה בסוף שבוע, עכשיו אתה תיכנס לכלא. זאת אומרת, אתה כאילו עשו לך מניפולציה בכלל עכשיו, כי מהות הטענה היא אחרת. קודם כל, ברגע שמישהו אומר לך איזה טענה, עכשיו אני אגיד יותר מזה. נגיד שאישה לדוגמה אומרת לבעלה, נניח, למה אתה הולך עם החברים שלך? כל לילה אתה עם החברים שלך. הוא אומר, לא, זה לא כל לילה, זה רק סוף שבוע. עכשיו, לפעמים בעצם הוא אומר לה, כן, אני רוצה אותם בסוף שבוע ולא אותך. אז כאילו הוא כבר הופך את זה לפורמלי יותר. את הטענה שלה, קודם שהיה לה בגדר ספק, רגע, אולי הוא יגיד לי, לא, אני רוצה רק אותך. עכשיו לא, זה נהיה עוד יותר קשה. כלומר, לא, נכון, אני רוצה, אני לא רוצה רק. עכשיו בואו תתרכזו עוד פעם. בעיקרון, הטענה, היא לא אומרת למה אתה לא רק. כי בן אדם לא נעים לו להגיד למה את לא עבד שלי. הוא לא יכול להגיד לך למה את לא אוהבת שלי, למה את לא שפחה שלי. אין, הוא לא נעים, לא נעים לדבר ככה. למה את לא מתאבדת למעני? למה את לא מוסרת את נפשך למעני? זה לא נעים. אז מחפים את זה, או נגיד, לא נעים לך להגיד לו, תקשיב, למה אתה לא חושב רק עליי ועושה תאונת דרכים מרוב שאתה אוהב אותי? אם אתה כל כך אוהב אותי, אז איך אתה מצליח להתרכז בנסיעה? אתה צריך לחשוב רק עליי, ואם אתה חושב רק עליי, אחרי את הרכב ממול. איך יכול להיות? הרי אמר שאתה אוהב אותי, נכון? אמרת שאתה לא יכול לחיות בלעדיי, נכון? אז כמו שאתה חושב על לא למות, אתה גם צריך לחשוב עליי. אז אם אתה חושב עליי כמו שאתה לא רוצה למות, אז איך יכול להיות שאתה ראית מולך משהו? ראית צריך להתרכז בי. ומה האמת? עכשיו, מה שאני אומר, זה נראה אולי אבסורד. מה, אפשר לבקש כזאת בקשה? כן, בתת מודע, זה מה שבן אדם רוצה. הוא רוצה להרגיש שיש מישהו שאוהב אותו, אך ורק אותו, כל היום חושב עליו, אך ורק עליו, ועד כדי כך שאפילו לא יודע שהוא קיים מרוב שהוא חושב עליו. בתת מודע, את נגיד היית רוצה להכיר מישהו שאת תחשבי שהוא חושב כל כך הרבה עלייך עד כדי כך שהוא לא חושב את המילה אני מרוב שהוא חושב עלייך. והמשורה הרעה שגם תקבלי את זה לא יספק אותך, כי תרצי שזה יהיה כולם. בסופו של דבר זה השתקפות של להיות אלוהים. זה השתקפות, כי אלוהים מבחינתו כולם חושבים עליו כל הזמן, כי אין שום דבר חוץ ממנו, אז אם אלא כולם חושבים עליו כל הזמן.
אלוהים הוא הכל. זאת אומרת שלא משנה למה אתה חושב, אתה חושב עליו. לא משנה למה אתה, במה אתה משקיע, אתה משקיע בו. לא משנה גם במי אתה מתרחק, אתה מתרחק ממנו. אתה כאילו לא משנה את מי אתה שונא, אתה גם שונא אותו. אבל לא פעם כן, אתה חושב רק עליו. אתה לא יכול לחשוב על משהו שזה לא הוא. ולאדם אומר, אני רוצה להגיע למצב שכולם חושבים רק עליי. איך יכול להיות בכלל שהוא מעיז לחשוב על משהו שזה לא אני? מה, וכי יש משהו בעולם שחשוב יותר ממני? אין זה זה שהגבר מדליק לוחץ בשלט של הטלוויזיה. רגע, איך הוא בכלל ראה את הטלוויזיה, אבל צריך לחשוב עליי? איך הוא בכלל ידע על קיומה של הטלוויזיה, אבל מרוב האהבה היה צריך לחשוב רק עליי? אז זה אולי נראה חולני, אבל זאת האמת. זאת האמת. ככה מוח, ככה בתת מודע, זה מה שבנאדם רוצה. בנאדם רוצה בלעדיות של 100% כפול 100%. הוא רוצה שיהיה אין עוד מלבדי. אני בפסיעות שכל העולם משתחווה לי, וככה. מי שאומר שלא, שהוא לא רוצה את זה, הוא פשוט מפחד להגיד את האמת לעצמו, הוא מפחד שהוא ירגיש רק, הוא חושב שהוא לקבל את זה. אני לדוגמה, זה מה שרציתי. וקיבלתי. הייתי אלוהים. בסדר, אבל זה סיפור אחר. כי אני, זה תהליכים שאתה מתבונן עם עצמך, ואתה אומר, כן, אני רוצה למצוא משהו שאני ארגיש שהוא אוהב רק אותי. ושזה יהיה כולם אוהבים רק אותי. ושכל המציאות אוהב רק אותי. ושלא יהיה שום דבר בעולם שקורה בלי שקודם ביקשו ממני אישור. בתת מודע הרצונות האלה קיימים ואין אפשרות להתחמק מהם, אוקיי? עכשיו, כשהילד אומר לאמא שלו, תקשיבי, למה את לא אוהבת אותי, את לא קונה לי, את לא פה, את לא שם. יש פה בעצם מהות, יש פה בעצם מהות לעניין הזה. מהות הטענה זה הרצון לבלעדיות, הרצון שישתחוו לו, זה הרצון. עכשיו, השאלה היא מה עושים עם זה? זאת השאלה. עכשיו, אז מה האמת? האמת היא, את מבינה? מה את אומרת? זה נכון שזה רצון, אבל זה רצון שמאוד מפחיד אפילו את האדם עצמו להסתכל על זה ככה בעיניי. להודות שהוא רוצה את זה. בדיוק, כי כאילו זה גם יכול לתת איזושהי תחושה נורא נוראית של אשמה, של וואלה, לא אכפת לי מאף אחד, רק מעצמי, ורק שכולם השתחוו לי, ורק אני. זאת האמת, זה לא אמת. יש עוד מישהו בעולם שחשוב לך? זאת האמת, מה לעשות? דבר אחד שחשוב לך, זה מה שאת רוצה. לא משנה מה, אם זה את רוצה, גם שהעולם יחרב למענך, לא אכפת לך בכלל. שאתה כן רוצה להרגיש את הדבר הזה, אתה מרגיש שזה השחרור שלך מעצמך. מה זאת אומרת? שאתה כן רוצה שיהיה משהו בעולם הזה, או אפילו מחוץ לעולם הזה, לא משנה, משהו שיהיה לך יותר חשוב מהאני שלך. אתה רוצה את זה כי זאת חוויה שהיא בעצם החוויה שמשחררת אותך מהדבר הזה. כי זה הכלא שלנו, זה שאנחנו רוצים שכולם ישתחוו לנו. אבל גם את זה, אבל זה הכלא שלנו, אמרת אופה, וזה בשביל האינטרס שלנו. לא פעם סובבת את זה לאינטרס. נכון. אמרת, אני רוצה שיהיה משהו שיותר חשוב ממני כדי לעזור לעצמי. אז לא פעם בשביל לעזור לעצמך. אני רציתי לבטא את העניין של המאבק הפנימי, בעצם בין המקום הזה, שמצד אחד כן יש את הרצון שבעצם אין עוד מלבדי, אבל יש גם איזשהו רצון, קיים הרצון הזה, כי גם אם הרצון הזה מתממש, אני לא חושבת שהוא נותן את ה... הוא אי פעם יכול להתממש. הוא יכול להתממש? לא, יכול להתממש רק שתהיה אלוהים. תהיה אלוהים, תרגיש שאתה אלוהים, ואז כולם משתחווים לך כל הזמן, כולם רוצים רק אותך כל הזמן, כולם מדברים עליך כל הזמן. זאת האמת. כן, זה יכול להתממש, אם תגלי שאת אלוהים, זה יתממש. לא תגלי שאת אלוהים, זה לא יתממש. אז יכול להתממש, למה לא? יכול להתממש. אני לדוגמה, רציתי שאוהבו אותי בלי תנאים. אז גיליתי שיש מישהו אחד שחושב עליי כל הזמן. מי זה? המציאות. אם המציאות רגע אחד לא הייתה חושבת עליי, לא הייתי קיים. הרי חושבת אותי. זה כאילו כמו נגיד שאתה בתוך חלום. זאת אומרת שמי שחולם את החלום, חושב עליך כל הזמן. כי לא היה חושב שאתה, לא היה חושב עליך, איך אתה קיים. זאת אומרת שהמציאות כל הזמן חושבת עליי. הנה, מצאתי מישהו שכל הזמן חושב עליי. שאין אפילו רגע אחד ביום שהוא לא חושב עליי. אבל מה היה החיסרון נוסף? חיסרון נוסף רגע, אבל היא לא חושבת רק עליי. כי אני רואה פה עוד דברים, זאת אומרת שהיא חושבת על עוד דברים. נכון שהיא חושבת רק עליי, נכון שהיא 24 שעות גורמת לי להיות קיים. נכון שהיא 24 שעות היא רוצה שאני אהיה קיים, נכון?
אבל זה לא בלעדיות. למה היא חושבת על עוד דברים? למה יש גם עצים? למה לא רק אני קיים? לא מספק אותך. אז אתה אומר, אוקיי, אתה חייב להיות אלוהים. רק אלוהים, רק הוא קיים. זה עומק של הרצון. אבל זה מה שבן אדם רוצה. זה אולי מזעזע, אבל זה מה שבן אדם רוצה. כי תחשבי בהיגיון, המציאות חושבת עלייך כל הזמן. נגיד שאנחנו בתוך חלום, וכל מה שקיים בחלום, זה מה שחושבים עליו. כי אם אתה חושב על זה, זה קיים. אתה לא חושב על זה, זה לא קיים. זאת אומרת שמי שחולם את החלום, בכל רגע ורגע חושב שאני אהיה פה. אני כל הזמן פה, נכון? אז זאת אומרת שכל מה חושב עליי. הוא כל הזמן דואג לי, לא יודע משהו, נתן לי תשומת לב. לא, אני חושב שאני כל הזמן פה. זאת אומרת שבחוויה שלי, אני כל הזמן חושבים עליי. אבל לא חושבים רק עליי. אין בלעדיות. אני בא להגיד שהבן אדם תמיד רוצה יותר. זה לא משנה, הוא רוצה יותר. תחשוב עליו רק עליו. גם זה ימצא תלונה. למה אתה חושב רק עליי? אני רוצה שתהיה מסוגל לחשוב על אחרים בתוך כדי זה תחשוב רק עליי. נגיד שאתה לא תפגוד באשתך, לא שאתה בורם, נגיד שאתה לא תפגוד, היא תבוא לך בתלונה. אתה לא אוהב אותי מספיק. למה לא אוהב אותך מספיק? אתה לא בוגד בי בכלל. אין בך, מה פתאום? למה שאני אפגוד בך? כי אם אתה באמת אוהב אותי, תפגוד בי ותחשוב עליי. למה אתה לא בוגד? אתה אומר, למה שאני אפגוד בך? אבל אני אוהב רק אותך. למה? אם היית בוגד בי, לא היית חושב עליי? אז אתה לא באמת אוהב אותי. עד רבה, אתה לא בוגד כי אתה חושב רק עליי. למה אם היית אמאי, היית מסיח את דעתך לרגע אחד ממני? לדוגמה, יש נגיד נישואים פתוחים, שחלק מההוכחה של האישה שבעלה אוהב אותה, זה בזה שהוא שוכב עם אחרות. הוא כל כך אוהב אותי, שהנה הוא חוזר עליה אחרי שהוא היה איתה. להפך, היא כל כך אוהבת אותי, שהיא חוזרת עליה אחרי שהיא שכבה עם אמא. עד רבה, זה שהיא בגדה במרכאות, זה ההוכחה יותר גדולה שהיא רוצה אותי. כי עובדה שאיתי, למרות שהיא הלכה עם אמא. זאת אומרת, גם אם אתה לא תפגוד, יש באיזה תלונה. לא משנה מה אתה עושה. בכל מקרה יש חיסרון. ואם אתה תפגוד, מה? חשבת לפגוד? לא, אבל חשבתי עלייך. אז איך חשבת? איך אתה נשאי פה אם חשבת עליי? למה? כשראית אותה לא חשבת עליי? מה, אתה לא יכול להיות איתה כי אתה רוצה אותי? מה, אתה לא יכול גם להיות איתה וגם לרצות אותי? מה, אתה אוהב אותי באופן מוגבל? אז כשאני נשואה בזה יש חיסרון. טוב, הבנו את הסיפור. זאת האמת. לאיפה זה מוביל לסיפור? זה מוביל להבנה בסיסית שאין בלתה, שהדרך של הבן אדם לחוות סביעות רצון בחיים, מהחיים, והדרך של הילד ליהנות מהקשר עם ההורים, והדרך של האישה עם בעלה, בעל עם שתו, כל הסיפור, היא אך ורק על ידי שאתה לא מצפה לקבל תועלת מוחלטת מדבר יחסי. ואין פתרון אחר. אתה רוצה תועלת, אתה רוצה אהבה מוחלטת, יש דרכים אחרות. איך? תקבע פגישה עם אליעד ותהיה רציני, ואם תהיה רציני תקבל את זה. אבל אין אפשרות לקבל אהבה מוחלטת דרך צורות יחסיות. אלא אם כן אתה מספיק חכם ומוכשר וכו' וכו' וכו'. עכשיו, עוד פעם, המהות זאת אומרת שכשהילד אומר, תגיד לי אמא שלו, למה את לא קונה לי ככה וככה? מה שבאמת צריך לעשות, זה להגיד לו את האמת. אני מבינה שאתה רוצה ככה וככה. אני מבינה שחשוב לך שאני אראה לך שאני אוהבת רק אותך, שאני מוכן לעשות דבר. אבל זאת האמת, נכון? זה לא האמת. אבל תבין, אני ישות, אני בן אדם מוגבל ביכולות שלי. ואני לא יכולה, קודם כל גם אני אתן לך הכל, קודם כל תהיה מודע לי שזה לא יספיק אותך. גם אם אני אתן לך הכל שלא אספר לך, קודם כל תהיה מודע לזה. עכשיו, דבר נוסף, האמת היא שאני גם לא רוצה לתת לך הכל, אני גם לא יכולה לתת לך הכל. למה? כי יש לי גם רצונות. אתה אוהב אותי? בלי תנאים. למה את לא אוהבת אותי? אני הילד שלך. למה אתה לא אוהב אותי? אני אמא שלך. ואתה אוהב אותי בלי תנאים ואני אמא שלך? גם אתה צריך לאהוב אותי בלי תנאים. אותו דבר, הפוך. לא, אבל גם לך יש רצונות, נכון? גם אתה... חשוב לך, אתה צריך להבין שזה סוג של איזון. אין אפשרות שיאהבו רק אותך, אין דבר כזה. אין אפשרות. עכשיו מתחילים לשחק עם המינונים. אני רוצה יותר, רוצה פחות, רוצה ככה, סוף שבוע, כל שבוע, חצי שבוע, לא משנה, כבר משחקים עם המינונים. כבר מציגים את הדברים בצורה מסוימת, אפשר להגיד לה, תראי, זה שאני עם החברים שלי, זה... אפשר מהיבט מסוים, אפשר להגיד שזה בגלל שאתה לא אוהב אותה.
בבית מסוים, אפשר להגיד, לא, בגלל שאני אוהב אותך, לכן אני איתם. אדרבה, זה מראה שאני אוהב אותך, או אני איתם, ולא, לא משנה, אפשר עכשיו לשחק, אפשר, אחרי שהבנו את ההבנה הבסיסית שאומרת, אין אפשרות שבזוגיות תהיה סביעות רצון מלאה, או מול ילד או משהו, עכשיו כבר אפשר לשחק עם איך מציגים את הדברים. עכשיו אפשר לפרגן יותר, אפשר לפרגן פחות, אפשר לעשות ככה, אפשר לעשות ככה, לפי מה שמתאים, אבל מראש שני הצדדים יודעים שבכל מקרה יש חיסרון. אם אתה תפרגן יש חיסרון, אם אתה לא תפרגן יש חיסרון. אבל אם אתה לא תפרגן יש חיסרון, למה אתה לא מפרגן? אבל אם תפרגן יש חיסרון, כי כל מה שאתה מפרגן אתה בעצם אומר אני אוהב אותך עם תנאי מסוים. הרי מה מהות הפרגון? אני אוהב אותך בגלל. אז זה בעצם אומר אני גם לא אוהב אותך. לפרגן זה בעצם להגיד אני אוהב אותך בגלל. אז זה בעצם אני יודע, אתה לא אוהב אותי, אוהב אותי בגלל, אז אתה לא אוהב את זה, אתה לא אוהב אותי. זאת אומרת, לא משנה איך מסובב את זה יהיה חיסרון. עכשיו, הראינו שכדי להצליח, המהות של ההצלחה בזוגיות, זה על ידי ההבנה שהפתרונות הם יחסיים ולא מוחלטים. ואם לא מבינים את זה, אז בכל מקרה יהיה רע. לא, זה לא יכול לספק, אבל זה בדיוק העניין. זה לא יכול. אם זה, אם המהות, אם אנחנו מסתכלים על המהות של... מה לא יכול לספק? ההסבר הזה לא מספק? הפתרונות היחסיים האלה. לא, הם לא יכולים לספק פתרונות מלאים, הם יכולים לספק פתרונות יחסיים. בסדר, אבל עדיין החיסרון הזה מתקיים. נכון, נכון. אם אתה לא... דווקא ההבנה הזאת היא בעצם... אני חושבת שעד שאתה לא פותר את הבעיה הזאת, אתה לא יכול ליהנות מהפתרונות היחסיים. אתה לא יכול ליהנות באופן מוחלט מהיחסי. אתה יכול ליהנות באופן יחסי מהיחסי. זה כי. עוד פעם. בסדר, אבל אתה לא רוצה פתרון יחסי. אתה רוצה את כולם, הרי זה לא יספק אותך. אתה רוצה פתרון מוחלט? אתה רוצה פתרון מוחלט? כן. אתה צריך להשיג אותו בדרך אחרת. מתוכך. אני לא אומר אל תשיג את המוחלט. אני לא אמרתי אין פתרון מוחלט. אמרתי, יש פתרון מוחלט, אבל לא דרך צורה יחסית. החיפוש של האחד מחוץ עליך הוא מראש משהו שנידון לכישלון. זאת אומרת, באיזושהי צורה אתה צריך להבין שהאחד נמצא בתוכך. עכשיו, אני אעשה את זה יותר מסובך. בן אדם אומר, לא, אני לא רוצה רק לאהוב את עצמי בלי תנאים, אני רוצה לאהוב את עצמי בלי תנאים דרך צורות חיצוניות. אני רוצה שדרך הצורות החיצוניות אני אקבל את המוחלט. גם זה אפשרי. האדם אומר, לא, אני לא רוצה שלמות, אני רוצה שלמות בתוך צמצום. כי שלמות שהיא בלי צמצומים, לא רוצה, אתה רוצה שלמות עם צמצומים. אבל גם זה יש, זה לא בעיה, אם תבין את עצמך, גם יהיה לך שלמות בלי תנאים, וגם יהיה לך שלמות עם תנאים. אחרי שתבין את עצמך, אז קודם כל לך טוב מפנים בכל מקרה. הדבר שני, אתה גם תראה את השלמות שיש בכל דבר, כשתרצה מה אתה רוצה לראות את השלמות, הנה תראה שלמות, מה הבעיה? מתי שתרצה אתה יכול לראות את השלמות, בלי בעיה. זה כאילו אנחנו משליחים החוצה, דברים בעצם כל מיני קונפליקטים פנימיים כאלה. וברגע שאנחנו עומדים לפתור אותם בפנים, אז בחוץ זה ביתר כאילו מסתדר. זאת אומרת שאם בן אדם מרגיש שלמות פנימית, אז מן הסתם הוא יראה את השלמות הזאת בכל דבר. אם הוא ירצה. אם הוא ירצה, הוא יראה את השלמות בכל דבר, גם חיצוני לו. אבל אם בן אדם יש לו קונפליקט פנימי, והוא משליך את זה החוצה, כי הוא לא פותר אותו, אז הוא יראה את זה, את החיסרון של הקונפליקט, וכל פעם שהוא יסתכל החוצה, הוא יזכר בקונפליקט שלו. מה שאני בא להגיד זה משהו פשוט. בוא נסכם את העניין. הבן אדם ברמה העקרונית, יש לו רצון לקבל תחושה של אין סוף שלמות, אין סוף אהבה, אין סוף ייחודיות, אין סוף בלעדיות, אין סוף תשוקה, אין סוף זה וכו' וכו' וכו'. והאמת היא שגם זה לספק אותו, הוא גם ירצה את ההפך של זה וכו' וכו'. עכשיו, בן אדם שמנסה להשיג את זה באמצעות צורות יחסיות, כגון זוגיות, אהבה, ילדים, ולא משנה סיפורים, תמיד מחויב שהוא יתאכזב, מחויב שהוא יהיה מתוסכל, מחויב ש... והדרך היא על ידי שאת הרצון שלך למוחלטות אתה מקבל בזוויות אחרות, איך? תתקשר, תתאם, מסביר, אם תרצה, לא תרצה גם בסדר. והיחסי, אל תצפה ממנו למוחלט. אין אפשרות לקבל פתרון מוחלט מדבר יחסי. אתה לא יכול לחוש אהבה ללא תנאים מוחלטת מבן זוג. בת זוג, מהורים, מילדים, אבא, אמא, סבא, סבתא, לא משנה.
אין אפשרות. אבל אתה אומר דבר פיפוחו. במה? שאתה אומר שאי אפשר להגיע לדבר הזה באופן יחסי. אני אומר, את מבינה למה שאני אומר. אני מבינה במה שאתה אומר. מצד אחד אתה אומר, אל תתעלה על משהו, על דברים יחסים. לא, אל תתעלה, לא, תתעלה, אבל אל תצפה לקבל מהם תועלת מוחלטת. אוקיי, ואז אתה אומר, אבל אם אתה רוצה להגיע לתועלת המוחלטת, אז תבוא אליי. אתה בכל זאת משהו... אה, לא, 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 אני לא אמרתי שתתאהב בי, לא, לא אמרתי. לא, הבנתי, אבל כאילו, לא, אני חושב שהפתרון נמצא מחוץ לי. לא, לא, אל תבוא אליי, תסתדר לבד, רק אם תרצה עזרה יותר מהירה להסתדר לבד, אז תבוא אליי. לא, אני, באמת לא אמרת, את הבנת. את אומרת, נכון, אז הנה, עוד פעם אמרת, אז בשביל לקבל פתרון מוחלט, תתקשר לאליעד. אבל זה לא שאליעד הוא הפתרון המוחלט. אליעד יכול לעזור לך להתקרב יותר לפתרון המוחלט שבתוכך. אבל לא, עוד פעם, אם אתה משתמש בזוגיות כדרך להתקרב לפתרון המוחלט שבתוכך, גם סבבה. אבל בסוף זה בתוכך, אתה צריך לעשות את השינוי. סבבה. אבל אם אתה אומר, לא, אני רוצה שהוא יאהב אותי בלי תנאים. לא תקבל. אין אפשרות, הוא לא יכול לאהוב אותך בלי תנאים. אין אפשרות לאהוב מישהו בלי תנאים. אין אפשרות שאתה תאהב את עצמך בלי תנאים. אין אופציה לאהוב את עצמך בלי תנאים. גם אני את עצמך לא יכולה לאהוב בלי תנאים. יש אפשרות אחרת. אם לא, אם תחשבי בצורה מסוימת, אז לא יהיה לך במוח תנאים, ואז במילה לא תאהבי את עצמך בלי תנאים, אלא לא תשנאי את עצמך בשום תנאי. אז זה כאילו אהבת את עצמך בלי תנאים וסיפורים. אבל את הבנו? אתה הבנת? כן, אבל לא, לא הבנתי. לגבי המשהו הקונקרטי, המסר הוא פשוט, את הפתרון המוחלט, תקבל אותו במקום אחר, בזוגיות, אתה רוצה להצליח בזוגיות, תמיד שזה רק יחסי. ומה אתה אומר? בסדר, אבל אנחנו עשינו... אז זה ש... באופן קונקרטי, כשהאישה אומרת לבעלה, למה את הולך עם החברים שלך, אני רוצה לי לתקשיבי, כי יש לי גם צרכים רגשיים, אני לא יכול להיות רק איתך, זאת התשובה האמיתית, נכון, אני מבין שאת רוצה שאני רק איתך, אבל לתשומת ליבך, גם אני רוצה שאת רק איתי, וכמו שלך את צרכים רגשיים נוספים, גם לי צרכים רגשיים נוספים. זה תשובה אחת. ולהסביר לה את זה, אי אפשר להתחמק. אם אתה מתחיל להתווכח איתה על כמה אתה חב, אז זה כמו שמישהו אומר לך... ביחסי אין קונפליקט, אני לא מבין. יש, אבל תמיד יהיה קונפליקט. נכון, ואני מבין שזה לא מספק אותך, אבל אין לזה פתרון. אין לזה פתרון נוסף. עכשיו, מצד מסוים, אחרי שה... מצד מסוים אפשר לעשות את זה בעוד דרך, להגיד לה, לא, זה שאני הולך לחברים שלי, זה בכלל כדי לשמור על השלום בית, כי לי יש רצון מסוים. אם אני לא אמלא אותו, אז את תצטרכי למלא לי אותו. ואז אני לא ארצה אותך, כי את לא ממלאת לי אותו, לכן אני ממלא אותו בצורה חיצונית. עכשיו, אבל למה זו תשובה לא מספיק טובה? זו תשובה נחמדה, אבל למה היא לא מספיק טובה? כי האישה תגיד, לא, אני רוצה שתאהב אותי בכל זאת. אתה תבוא וכל כך תאהב אותי, שגם שיהיה לך רע, ואתה תרצה ללכת לחברים שלך, אתה תהיה איתי בכל זאת, למרות שרע לך. וזה לא אפשרי, הבן אדם לא יכול לאהוב רק אותך, אין אופציה כזאת. גם את לא אוהבת רק את עצמך. גם את לא אוהבת את עצמך. אישה שמתאפרת הבוקר, זאת אומרת שהיא לא אוהבת את עצמה. אם את אוהבת את עצמך, למה מתאפרת? את אוהבת את עצמך איך שאת, למה צריכה להתאפר? גם היא רוצה להיות מישהי אחרת. שאישה מתאפרת, זאת אומרת שהיא רוצה להיות מישהי אחרת. היא לא אוהבת את איך שהיא רוצה, מישהי אחרת. כל פעולה שאתה עושה, אתה הולך לאכול, אתה לא אוהב את מי שאתה, אתה לא אוהב את זה שאתה רעב, אתה רוצה להיות מישהו אחר, אתה לא רעב. עכשיו אני בא להגיד, אי אפשר לאהוב בלי תנאים. אפילו האדם את עצמו לא אוהב בלי תנאים, אז איך הוא רוצה שמישהו אחר אוהב אותו בלי תנאים? גם אם הוא שאוהב אותך בלי תנאים, למה? אתה ממלא לו את כל הרצונותיו שאוהב אותך בלי תנאים? יש פה, בוא נסכם לך מההיבט שלך, יש פה כמה היבטים. היבט אחד זה לגרום לבן אדם להבין, קודם כל להסתכל על המהות ולא על הצורה. דבר שני, להבין שאין אפשרות לספק פתרון,